ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, איש וביתו בר. אומר המדרש, חוסך שבטו שונא בנו, ואוהבו שחרו מוסר. יעקב אבינו, בגלל שהוא היה מייסר את הבנים שלו, היה מלמד אותם מוסר, היה מלמד אותם באיזה צורה לחיות, באיזה צורה לקיים מצוות, אז אוהבו שחרו מוסר. אז בשביל זה, כשהם באו למצרים, אז את יעקב, איש וביתו באו, את יעקב, אז הם באו את יעקב. כל אחד ואחד שבא מהשבטים, כל אחד מהשבעים נפש שבא למצרים, את יעקב, היה חשוב כאילו זה יעקב אבינו. את יעקב איש וביתו באו. זה המדרש מביא על הפסוק הראשון, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים. תדע לך שאדם צריך ללמד את בני ביתו מוסר, אדם צריך ללמד אותם את הדרך אשר ילכו ואת המעשה אשר יעשו, ולא יסמוך על מה שהמורים מלמדים, על מה שהילד יראה שבבית הכנסת מתפללים. האבא צריך ללמד את הבן, אביו מצווה, אביו מצווה, האבא מצווה ללמד את בנו תורה, מצווה ללמד אותו מלאכה, אבל תורה, אם האבא לא ילמד אותו, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. ומה שהאבא מלמד, אז זה נכנס בלב הילד יותר מהכל. שמעתי פעם, אמר לי אחי דבר יפה. התורה אומרת, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם, בשבטך בביתך ובביתך בדרך. התורה מצווה ולימדתם אותם את בניכם. בואו נתאר לעצמנו, אדם שהוא יצא אדם לעבודתו, אדם הולך מהבוקר עד הערב, חוזר, מוצא את הילד שלו, כמה כבר הוא יכול ללמוד עם הילד שלו? הילד עייף בסוף היום, כמה הוא כבר יכול ללמוד עם הילד? רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה גג, זה המון חצי שעה בשביל שילמד איתו. ועל זה התורה אומרת, ולימדתם אותם את בניכם. זה התורה הצלצה, זה תלמד איתו. למה? כי מה שאתה תלמד איתו רבע שעה, זה כמו שמישהו אחר ילמד איתו יום שלם, מישהו ילמד איתו 5-6 שעות. הרבע שעה שאתה אבא תלמד, זה שווה יותר מאשר מישהו אחר. אתה אבא, ולימדתם אותם את בניכם. אתה תלמד, אז זה נכנס לבן. הבן זוכר את זה לעולם. כמו שהגמרא אומרת, שחזקיהו המלך לא רוצה להתחתן. למה? בגלל שהוא ראה ברוח הקודש שיהיו לו בנים שהם עובדי עבודה זרה. בא ישעיהו הנביא ואמר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. מת בעולם הזה ולא יחיה לעולם הבא. אמר לו, למה? אמר לו, בגלל שככה וככה, אתה לא נושא אישה. אמר לו, טוב, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. תגמור את הנבואה שלך, כי נביא שכבש נבואתו חייב מיתה. נביא צריך לגמור את הנבואה שלו. אמר לו, טוב, תגמור את הנבואה שלך. גמרת את הנבואה שלך? כל טוב, חזור ממון שלום. כך מקובלני מבית אבא. אפילו חרב אחדה מונחת על צווארו של אדם, לא התייאש מן הרחמים. אחר כך אמר לו, טוב, אתה יודע מה, תן לי את הבת שלך, והשם יעזור, שיהיה בנים טובים. התחתן, ונולדו מנשה ורב שקה. והם היו לוקחים אותה, הוא מחזקיהו, היה לוקח אותם כל יום לבית התלמוד, בשביל לשבת וללמוד. ופעם אחת הוא שומע, הוא לוקח אותם אחד על הכתף הזה, אחד על הכתף הזה, הוא שומע שרב שקה אומר למנשה, מה זה, תראה איזה ראש דלעת יש לאבא שלנו, מה זה, תראה איזה ראש, כמו מחוות, היה אפשר לעשות פה איזה חביתה על עבודה זרה. אז כשהוא שמע ככה, אז הוא אמר, מה, הם כל כך דוקים לעבודה זרה? אז הוא הפיל את שניהם ככה בכעס על הרצפה, אחד מת, רב שקה, ונשאר מנשה. ומנשה היה עובד עבודה זרה. נשאר עובד עבודה זרה, אחרי שהוא עבד עבודה זרה במשך 22 שנה, כשהוא מלך, שפך דם, הרשעות שלו שהייתה, מה שמובהר בפסוקים ובמדרשים, נורא והיום. אבל אחרי ככלות הכל, שהוא לא שמע להתראות שהקדוש ברוך הוא שלח לו על ידי הנביאים, אז בא מלך אשור והגלה אותו, והסיפור ידוע, שכששמו אותו שמה, כתוב היעשרו בנחושתיים, הדליקו איזה אמבטי שעשויה מנחושת, מלאה בנקבים, נקבים נקבים, והדליקו אש מלמטה, והוא המנגל, מתחילים למנגל אותו, והוא נצלה, מתחיל להצלות, והוא היה בקי בשמות של עבודה זרה. אז הוא התחיל לקרוא,
שמות של עבודה זרה, אלוהי כמוש, בבל, אלוהי בל, בטיח, נעליים, קרא לכולם, אף אחד לא עונה לו. שום דבר, אין קול ואין עונה ואין קשר. ואז כשהוא סיים, אז הוא אמר, כך מקובלני מאבא, כשהיה מרכיב אותי על כתפו. בצער לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, כי אל רחום השם אלוהיך, לא ירפך ולא ישחיתך. אז הוא אמר, אני זוכר את הפסוק הזה מאבא, כשהוא היה מרכיב אותי על הכתפיים שלו. אני עכשיו אקרא לקדוש ברוך הוא. אם הוא יענה לי, סימן שיש בו ממש. ואם הוא לא יענה לי, חס ושלום, תראו כמו כל האלוהים שאני קראתי להם לא ענו לי. גם הוא לא ענה לי. ככה הוא קרא. והקדוש ברוך הוא ענה לו. כתוב שבא רוח והרימה את זה, והקדוש ברוך הוא יחזיר אותו בחזרה לירושלים. מה עמד לו למנשה? הוא חזר בסופו של דבר, חזר בתשובה שלמה, שבר את כל המזבחות, יש לנו שהוא בנה לעבודה זרה, חזר בתשובה שלמה, 33 שנה היה מלך צדיק, אחרי כל הרשעות שלו, 55 שנה מלך. אבל מה עמד לו בזמן הזה? מה הוא זכר? מה פתאום הוא נזכר? בשיא התינופת איפה שהוא היה. הוא זכר את הפסוק שאבא שלו הרכיב אותו על הכתפיים, בצער לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים ושבת עד השם אלוקיך. זה מה שהוא למד, זה מה שעמד לו. זה את יעקב, שהאדם מלמד את בניו תורה. והפסוק אומר עוד דבר, איש וביתו באו, איש וביתו באו. זאת אומרת שבדרך כלל, אז כשאבא מלמד את הילדים שלו בבית, אז טוב, אז הם עושים. כל זמן שהאבא נמצא בבית, אז מפחדים ממנו, כן? אומרים, משנכנס אב, ממעטים בשמחה. כשהאבא נכנס לבית, זהו. כל זמן שאמא פה, תעשו מה שאתם רוצים, תשתוללו, תזרקו נעליים, מה שאתם רוצים. האבא נכנס, אוי ואבוי מי שיעשה משהו. משנכנס אב, ממעטים בשמחה. אז כל זמן שהאבא נמצאים ליד האבא, אז מפחדים, לא עושים שטויות, אבל שזהו. מתחתנים ופורסים זוג כנפיים והולכים. אז כבר זהו, כל אחד הולך לחיים טובים מול שלום, שוכח את מה שהוא למד בבית אביו, שוכח את המוסר שאבא שלו לימד אותו. כאן התורה באה ואומרת, אתה יודע מה הסוד, מה עמד להם כשהם באו ממצרים, איך הם הצליחו לעבור את כל הגלות הזאת? איש וביתו באו, כל אחד בא עם הבית שלו. אני באתי מהבית של יעקב, אני לא שוכח מאיפה באתי. אני באתי מבית של ערכים, אני באתי מבית מלא בספוג בעירת שמיים. זה אני סוחב איתי, אז הוא הולך לעבודה, הוא הולך לפרח שלו, הולך ללבנים, לטית, אבל איפשהו הולך לזוכר מאיפה באתי. אני לא בן אדם פושט, אני לא פשוט. אני בן אדם, לא אמכור את עצמי בעד איזה דעדשים, זה אישו בטוב באו. מדהים שהיה ראש ישיבת חברון, רבי חזקאל סרנה, גאון עצום הוא היה. אשתו, סיפרנו עליה בעבר, הייתה אישה מיוחדת, והיא סיפרה איך שהיא ניצלה במלחמת העולם השנייה. הם היו בגטו, והרעב היה כבד מאוד, השם ישמור. אנשים היו משלמים הון רב בשביל כמה כיכרות לחם ותפוחי אדמה. זה היה להחיות נפשות. והיא, יום אחד ההורים שלה ביקשו ממנה, רוחלה, לכי ותקני לנו לחם. תקני קצת אוכל הבית, צריכים, אין מה לעשות. כפי שהנאצים היו תופסים אותו, זה היה יריעה במקום. אין עומר ואין דברים, בלי משפטים ולי כלום, יריעה וזהו. וכי ההורים ביקשו, תחת סכנת מוות, הלכה ועשתה את מה שההורים ביקשו. היה צריך ללכת, לדבר עם העיקרים, הגויים, עם הפולנים. היא הלכה ועשתה. כשהיא חזרה בחזרה, במסירות נפש, היא הגיעה ליד הבניין, ואז היא ראתה את הבניין מוקף בחיילים גרמנים. אז במחשבה של ככה, נערה בת 14, אז היא מיד חלומה אמרה, אני ארוץ לתוך הבניין, מה שיקרה להורים שלי, שיקרה גם לי. לא מעניין אותי, אני לא רוצה להיפרד מההורים שלי. היא רצתה לעשות ככה, ואז אמא שלה ראתה אותה מהגג, ואז אמא שלה צעקה לרוח, אלה תברחי, אל תתקרבי לפה. אז היא התחילה לברוח, אז אמא שלה קראה לה עוד הפעם, אמרה לה, רוח עלי, תזכרי שכל מקום שאת הולכת, את לוקחת את הבית איתך. את הבית שגדלת בו, את העירת שמיים של אבא שלך, את זה תקחי לכל מקום, אל תשכחי. היא מספרת שהיא הלכה והיא עברה חיים לא קלים. היא גרה בין פרטיזנים, גויים רשעים,
אבל היא אמרה שמה עמד לה, המשפט הזה שאימא שלה אמרה לה, תזכרי שכל מקום שאת הולכת עם הבית, את לא הולכת לבד. אז היא שמרה על הצניעות שלה, היא שמרה על עצמה כמו בת ישראל, וככה היא ניצלה, היא ניצלה, היא הייתה, סיפרנו איזה פעם, שהיא ברחה, וברחו משדות לשדות, הגרמנים היו רוטפים אחריהם, אז היא סיפרה שהיא נכנסה פעם לאיזה בית, ראתה בית עם גינה מטופחת, אז היא נכנסה, דפקה בדלת, זה היה הלילה, והיא רצתה לבקש מפלט. אז כשהיא באה לבית פתח לה, היא הבינה שהיא נפלה מן הפח אל הפחת. כי בעל הבית היה קצין של הגסטאפו, היה קצין גרמני. אז היא לא ידעה מה להגיד, מה, תציל אותי או לא? הוא הבין מה היא רוצה, אבל הוא לא הבין איך הכלבים שלו בחצר לא קרעו אותה לגזרים. אז הוא אמר לה, אני עושה איתך עסק, אני עושה איתך הסכם. את נשארת פה בלילה, מחר את הולכת מהפתח של הדלת, של הבית, עד השער החצר. אם את נשארת שלמה והכלבים שלי לא יעשו לך כלום, על אחריותי, מילה שלי, אני מציל אותך כל המלחמה, עד סוף המלחמה. היא כל הלילה בכתה. היא ידעה שאיך היא ניצלה אני לא יודע, איך היא בכלל עשתה את הדרך הלוך עד הדלת, אז אולי הכלבים היו רדומים בלילה, אבל היא הבינה, הכלבים הגרמנים היו קוראים לגזרים, זו מילה עדינה מה שהם היו עושים. כל הלילה היא בכתה, ולמחרת בבוקר, אז היא אמרה, אני בידיים של הקדוש ברוך הוא. והטוב בעיניו יעשה, ולעיני כל האנשים שבאו לשם ולראות איך הכלבים משסים אותה, קוראים אותה לגזרים, אז היא הלכה מהפתח של הדלת, של הבית, עד הפתח של החצר, והכלבים לא נגעו בה לרעה. והוא עמד במילה שלו והציל אותה עד סוף המלחמה. וככה היא ניצלה, עלתה לפה לארץ ישראל, הייתה אשתו של רבי יחזקאל סרנא, ראש ישיבת חברון, אבל זה היה המשפט שעמד לה. איש וביתו באו, תזכור מאיפה באת, תזכור, אני צריך לשמור על עצמי, אני לא איזה הלך מהרחוב. אני בן של אברהם אבינו, אני ככה אומרים, בן איש חי אומר, מה שכתוב במשנה, דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד, ייתן דין וחשבון. ואז המשנה אומרת עוד הפעם, דע מאין באת ותיפס רוחך, ולאן אתה הולך במקום עפר אימה ותולעה, ולפני מי אתה עתיד, לפני מלך מלכי המלכים. אז הוא אומר, למה המשנה כופלת? דע מאין באת, אחר כך עוד הפעם, פעם נסתר, פעם גלוי. אז הוא אומר, פעם נסתר, הוא בא לדבר על הנשמה. אדם חוזר, אדם יגיע למטה, בא לפה, אני אדם פשוט, אני כלומניק, מה אני שווה? אם אני אעשה את זה או לא אעשה את זה, אם אני אחלל שבת או לא אחלל שבת, אם אני אשמור על המוקצה או לא אשמור, יקפיד בנטילת ידיים, לא יעשה את הנטילת ידיים, למי, מה זה משנה בכלל? אתה לא תגיד, הרב עובדיה, הרב שטיינמן, אם הם לא יקלו ידיים, הוא מעמיד את העולם, העולם עומד עליו. מה, אם הוא לא יעשה זה, אז העולם יזוז. אני אבל אדם פשוט, אז לא תקדקתי במצווה הזאת. נו, אז היום לא קרה כלום עם התפילין. אז היום, התפילין מונחות בארון, הארון הניח אותם במקומי, יש לו ראש של אדם. מה? הוא אומר, לא, דע מאין באת, אתה יודע מאין באת? אתה יודע מי האבות שלך, אתה יודע מה השורש שלך, מראש צורים הראינו. אתה לא אדם פשוט. מה אתה חושב שזה ככה, תעביר את זה? דע מאין באת. ולאן אתה הולך, אתה יודע לאיפה אתה הולך? אתה יודע לאיפה, שם המקום שמיוחד לצדיקים? למה אתה ככה מזלזל בעצמך? ולפני מי אתה עתיד לתן לי לחשבון? אדם צדיק יוצא יוצא, אז באים שלוש כיתות של מלכי השרת ומקבלים אותו. אדם מזלזל בעצמו, ובשביל זה, בגלל הזלזול שאדם מזלזל בעצמו, אז הוא ככה מרשה לעצמו פה לוותר ופה לוותר. וזה הטעות, ויצר הרע מפיל אותנו בדברים האלו. ואנחנו צריכים להשיב לו מנה אחת אפיים. אני בן של אברהם, יצחק ויעקב, ואני לא מזולזל. אני אדם חשוב. ומה שאדם עושה, גם בימים האלו, בפרט, האריז"ל דיבר על זמנו. אדם ידע שבזמן הזה יש ניסיונות בלי סוף. כל התגברות שאדם מתגבר, אז זה חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא פי כמה ממה שבדורות של התנאים והאמוראים. ככה מערכו, רבי חיים ויטל שאל את האריז"ל. מערכו אומר לאריז"ל, מה הערך שלנו ביחס למצווה שרבי שמעון בר יוחאי עשה? רבי שמעון בר יוחאי, עם הזוהר הקדוש, פתח את השמיים והראה לנו מה יש שם. מה שווה הנחת תפילין שלי לעומת רבי שמעון בר יוחאי? רבי שמעון בר יוחאי ידע לכוון כוונות, אני לא יודע כלום. אמר לו האריז"ל, תדע לך שפעולה קטנה שאתה עושה פה זה שווה פי כמה ממה שהם היו עושים. למה? משל פשוט. כשאדם הולך ביום
ואתה רוצה שיראו אותך, אתה צריך ללכת עם פרוג'קטור רב עוצמה בשביל שיראו שהפרוג'קטור דולק. אבל בלילה כשיש חשיכה חשיכה ולא רואים כלום, אז הנר הכי קטן מאיר. אמר לו, הם היו בדור שעדיין יש אור יום, השמש זרחה, בשביל שהמצווה שלהם תעבוד, אז הם צריכים את רבי שמעון, את רבי עקיבא, הם פרוג'קטורים רב עוצמה, אז המצוות שלהם מאירות. אנחנו נמצאים בדור חשוך, החושך יחסי ארץ. אם אתה עושה התגברות אחת, אם אתה מתמודד עם ניסיון אחד, מצווה אחת שאתה עושה, זה נר באפלה, זה נר שמאיר, זה חשוב פי כמה מהאור שהיה אז. זה לא פחות מזה. זה המצוות שהאדם עושה. רבי יוסף עדס היה נפטר לפני 23 שנה. רבי יוסף עדס, הוא היה הבן של רבי יעקב עדס. יש את הרבי יהודה עדס בירושלים, ראש ישיבת כל יעקב. אז הוא היה אח שלו. יהודי מהדור הקודם, אדם צדיק, מקובל, חסידה קדישה. הוא סיפר את הסיפור הזה, אם הוא סיפר את זה, בשביל זה אני מאמין. הוא סיפר שבירושלים היה יהודי אחד בשם טנג'י. טנג'י זה משפחה ענפה, יש להם הרבה, היה לי חבר בישיבה גם, כהן טנג'י, כהן. היה מחכמי פורת יוסף, היו כמה, בכל אופן הוא סיפר שהיה יהודי פשוט, שהיה מכין תה לחכמים שם בפורת יוסף, אבל היה מנצל את הזמן שלו. היה יושב עם הספר הזוהר, יושב וקורא, וכל פעם צריך להגיש כוס תה, מגיש כוס תה, הולך למחם עד שהמחם ירתח, המחמים של זמנם, רבע שעה, חצי שעה עד שהוא רותח, יושב עם הזוהר שלו, יושב וקורא, וכל ל"ג בעומר היה עושה סיום על ספר הזוהר. היה מביא 10 תלמידי חכמים, עושה להם סעודה כיד המלך, ואחרי זה לכל אחד היה נותן מעטפה, לא יודע כמה הוא הכניס להם, היה מכבד כל אחד, הוא היה שמח שמחה גדולה, עושה סיום ספר הזוהר. שנה אחת המצב שלו היה קשה מאוד, לא היה אפשרות לא לעשות סעודה ולא להזמין את האברכים ולשלם להם, היה בצער גדול שהוא לא יכול לעשות את זה, אבל מה לעשות, זה גלגל חוזר בעולם. אז הוא חשב, השנה אני לא עושה את הסעודה. אמר לי אשתו, ככה וככה העניין, אני לא יכול לעשות סעודה השנה. הסכימה איתו, יודעת מה המצב. כמה ימים לפני ל"ג בעומר, הוא מספר, ככה הוא סיפר לחכם יוסף עדס, שהוא חולם על רבי שמעון בר יוחאי. ורבי שמעון בר יוחאי אומר לו, תעשה השנה גם את סיום הזוהר ואת ההילולה. ומה עם הכסף? אל תדאג. אומר לו, תראה, השארתי לך במדף פלוני, בצד, מעטפה עם כסף, תיקח את המעטפה, אל תספור כמה כסף יש שם, ביום שתספור את הכסף תיפסק הברכה. מזה תקנה את כל צורכי הסעודה, מזה תשלם לאברכים. הוא התעורר בבוקר, זכר את החלום, הלך, באמת, דברים כהווייתם, יש מעטפה, יש כסף. הלך, שם את המעטפה בכיס, הלך למחנה יהודה, קנה את כל צורכי הסעודה, בא לבית, לקח 10 מעטפות, הכניס שם את הכסף שהיה רגיל, מגיעה הגברת, ראש הממשלה, מה הכל טוב הזה, מאיפה זה? במצרים. אומר לה, אז משנה, השם שלה. לא, אני צריך לדעת מאיפה זה בא. מה אכפת לך? ברכת השם, לא, אתה חייב להגיד לי. בקיצור, לחצה אותו, סיפר לה, הוא אומר, הכסף נגמר במעטפה. איננו, לקח אותו אלוקים. אבל תראו, אדם פשוט. הולך בתמימות, יושב וגורס, קורא את הזוהר, עם ההבנה שלו. איך הבן איש חי אומר, אבא כתב לאיזה מישהו בתשובה, אתה קורא הדרה רבה, אומר, תקרא 100 שנה, הפעם 100 שתקרא באותה הבנה שהבנת בפעם הראשונה. מה הבנת בפעם הראשונה, ככה הבנת בפעם 100. לא מבינים כלום, אבל בתמימות, עושה בתמימות את מה שהשם רוצה ממנו, תראו, זוכה בדברים מיוחדים. אדם מזלזל בעצמו, הוא לא יודע מאיפה הוא בא, מה השורש, ואז יצר הרע משחק איתו כדורגל. אדם לא יזלזל בעצמו, ידע בכל מקום, איש וביתו באו. בשביל זה אנחנו אומרים, בית יעקב לכו ונלכה באור השם. בית יעקב, אדם ידע, אני שייך לבית יעקב. גם כשאני הולך, אני הולך באור השם, אני שייך למישהו, אני לוקח את הבית שלי, את מה שההורים שלי, וההורים שלי ראו מההורים שלהם, וההורים שלהם ראו, ועד למשה מסיני, ועד לאברהם, יצחק ויעקב. וזה הסוד, וככה אנחנו יכולים להצליח, לצלוח את הגלות. אנחנו נמצאים כבר בסוף, יש לנו בהפטרה מצפון טיפת הרעה, השם ישמור. אבל איך?
אל יתעלל, יש שם אנשים שמתעללים, הקדוש ברוך הוא ינסר אותו, כמו השם שלו, ינסר אותו לנסרים. הוא מנוסר, מנוסר, מה אפשר לא מתרגע? המלאך שלו מנוסר, הוא כמו הזנב של הלטאה, אחרי שהיא כבר מתה, אז היא עוד מזיזה אותו, בשביל להראות אני עדיין חיה. ככה הם, עדיין אנחנו פה. אבל יש מדרש מעניין. המדרש בפרשת לך לך אומר, שבברית בין הבתרים, כשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, קח לך עגלה משולשת ועין משולש ותור וגוזל, ואברהם ויוותר אותם בתווך, והנה לפיד אש ועשן ועובר בין הבתרים האלו, כתוב וירד העית על הפגרים וישב אותם אברהם. לכאורה צריך לדקדק פה, וירד העית, העית זה העוף, עוף טורף, הוא אוהב לאכול כזה, רואה פגרים, בשבילו זה ארוחה, רואה עגל, עז, עין, בשבילו מעדן. רק לרדת, ככה יורד, ועולה בחזרה. יורד ודורס, עולה ולוקח את זה איתו. וירד העית על הפגרים, וישב אותם אברהם. אברהם, סלבב, תברח, לקח את המקד שלו, וניסה להעיף אותו. אז למה כתוב וישב אותם אברהם? צריך לומר וישב אותו אברהם, אותו. וירד העית, העית, העוף, ירד, וישב אותו, אברהם יעיף אותו. וישב אותם, כתוב, וישב אותם אברהם. את הפגרים, מה עשה לפגרים? אומר המדרש, אומר המדרש, שאברהם אבינו היה מכה בעית, היה מכה בעית. לא זה, העית, לא, לא מפחד, לא מוותר בקלות על הטרף שלו, יש לו פה טרף, הוא לא יוותר, הוא רוצה את זה. ואברהם עושה, אברהם, תלך מפה. אז הוא הולך, ושאברהם מוריד את המקל, אז הוא חוזר עוד הפעם. וישב אותם, יש מובן שהעית, כל זמן שהוא רואה פה פגרים מתים, ירד יאכל אותם. ברגע שאתה תחזיר להם קצת חיות, תן להם קצת לנשום, אז זה כבר עגל, זה כבר עז. העית לא ירד עליהם, הם כבר נושמים. הוא ישן, ישן הוא לא יגע בו לרעה. העית יורד, יש לו שבריר שנייה לקלוט. אם זה פגר מת או חי, אם זה חי הוא לא ייגע בו, אם זה מת הוא יאכל אותו. וישב אותם אברהם, כביכול אברהם ישיב להם את הנשימה, ישיב להם את החיות. אז עכשיו הם חיים, אז הפגר הלך, אז העית הלך. אומר המדרש, הפגרים זה רמז לסוף הדורות, זה הדור שלנו. וישב אותם אברהם, אברהם ישיב בתשובה את הדור האחרון, אברהם צריך לתת חיות קצת לדור האחרון, ואז אנחנו ננצל מהעית הזה. יש הרבה עית, יש עופות דורסים בדמות של אומות העולם, שהם רוצים לדרוס ולבוא לקחת את הפגרים. יש להם שליטה רק על פגרים. אבל אדם שיש לו חיות, אדם שיש לו חיים, שיש לו תורה, יש לו מצוות, יש לו משהו, העית לא יכול עליו. ואז בזה אדם יכול לזכות. נזכה בעזרת השם לגאולה הקרובה. קימץ אתנו מארץ מצרים, נראה נפלאות בקרוב, אמן. יש לנו השבוע, מהשבוע והלאה, יש לנו את ימי השבבים, ימים הגדולים והנשגבים האלה. בלי נדר, כמו שעשינו שנה שעברה, אז גם השנה, אז אנחנו נאמר, נקרא את, את הספר תהילים, מאשמור את הבוקר, כמו שדיברנו כבר שנה שעברה, כתוב מי ימלל גבורות השם, ישמיע כל תהילתו. מי שרוצה למלל, למולל זה לאחרית, למולל אותם ככה, מי ימלל גבורות השם, יש גבורות, יש דינים, יש השם ישמור, יש הרבה צרות וחולאים רעים, מי שרוצה למולל גבורות השם, רוצה לבטל את הכל, שמיע כל תהילתו, יקרא כל ספר תהילים, יקרא כל ספר תהילים, ובעזרת השם יראה ישועות ונחמות. עם ישראל צריך הרבה הרבה רחמי שמיים, ומי ששותף, משתף עצמו בצערם של ישראל, אז זוכה ורואה בנחמתם. וגם שזה הימים האלו הם קדושים ונעלים מאוד, ו כל אדם צריך את התיקון הזה, וכל אדם צריך להשתדל בפרט בימים האלו, וכנגד מה שהאדם עבר על רצון השם, צריך עכשיו קצת לצער את הגוף, אז הגוף נכון, קצת מצטער, מגיע לו, אז כמו של אלה עושים ככה מכה על היד, קצת לא כואב, לא נוח לו, אדם שהוא גדול, אין מישהו שבוא ייתן לו מכה על היד, מישהו ייתן לו מכה אחת על היד, ייתן לו שתי סתירות יעיף אותו, אתה לא מתבייש, אתה נותן לי מכה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, נו, אז בוא אתה תעשה לעצמך, אז אדם, חצי שעה פחות ישן, שעה פחות ישן, נעים שעתיים בשבוע פחות ישן, יגיד להשם, לכבודך, לא לכבודי, לכבודך, אף אחד לא יודע, בלי פרסום ובלי כלום, לכבוד השם,
אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבו לטובה ולברכה. הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו ברצון. זה זמן מסוגל מאוד, הזמן שלפני עלות השחר זה זמן מסוגל מאוד. של כל לילה. אבל בפרט שזה ליל שישי של השובבים, נזכה בעזרת השם לעשות רצון השם באמת. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צה"ל הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. וכך, שרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני יחפץ תורה על צדקו. יגדיל תורה ויאדיר. תודה רבה.